see your fish. She learn puppy. Sini ambat ya. Ambat ya. Masih. Ayah. Hayley. Ma. כן. וגם מחר? או שרק היום? תראה איך הרגליים כלואות בבגד הזה. ממש בצוהר. צ'צ'ו. אגה. שלום. תעשי אגה. יו. שמחה. אנחנו מתפללים שזה היה רצוף. הילי קוקו. אוקיי. הלכה. אוי, לא הלכה. מה קרה? נורא קשה עם הבגד הזה. כן, ספרי. יום בחייה של פוצקה. מה זה, היא עוברת בין כל השפות? היא מדברת כמה שפות. מה, זה קשה לה? אוקיי, בוא נקצר, הנה. איזה יופי, עכשיו תנסי להסתובב. תנסי את זה, תנסי. שים אותה לרוחב. גם שיהיה לה מקום. ככה? וצריך לשים לה פיתיון. הנה פופי. יפה מאוד. אוי, היד התקעה. היד. בואי לכאן. הילי, בואי. בואי. אוקיי. קשה לך? עייפות? חיבוקי לאבא. חיבוקי? מה? הבא. אוי! זה יותר מדי השתלבויות. כן. טוב, נסיים את הוידאו? כן. אוקיי, תגידי לילה טוב. אני הולכת לישון. ביי, ליפופו. רגע. לילה טוב, תגידי לילה טוב למצלמה. Good night. אוקיי, מחר נעשה עוד סיבובים. Bye.
Come in. Choo-choo. Hello.